כולכם מכירים אותו בשם אם הבנים שמחה. אז סיפרתי עליו בעבר סיפור על השמחה הגדולה מאוד שהייתה לו. שהוא מתאר בשנת תש"ד בבודפסט, ממס בשיא השואה, איך שהוא דורש מתלמידיו להיות בשמחה גדולה מאוד, כמו שהיו העולים בבית שני. אבל יש תיאור שהוא כותב, מכתב, ראיתי אותו היום, שכשהוא ברח מבודפסט בניסיון להגיע לארץ ישראל, לא הצליח כל כך, אבל לא היה לו כלום. הוא השאיר את כל הבית, את כל הרכוש, כל הכתבים שלו. ומה שהיה לו זה טלית, זה תפילין. אומר, ביום אחד מישהו הביא לו שקית. שקית לטלית, לתפילין של רש"י, של רבנותם ולגרטל. שקית. אומר, והכל היה ככה מסודר לי במקום אחד. ולא היה בעולם אדם יותר מאושר ממני. כך הוא כותב. וחקרתי את עצמי, כאילו, ממה אני כל כך מאושר? ממה? אדם בורח על חייו, אין לו כלום. אפילו לא קיבל נגיד תפילין שכבר היה לו, וטלית שכבר הייתה לו, וגרטל שכבר היה לו. כל מה שהיה לו זה פשוט שקית שסדרה את הכל במקום אחד. איך הוא הגיע להיות האדם הכי מאושר בעולם? הוא אומר, ככה הרגשתי, באמת תמתי על עצמי. הוא ככה מתאר את התחושות שלו במכתב. מופלא מאוד. ובאמת התשובה היא מאוד תשובה מאוד, מאוד פשוטה. שמחה היא תנועת נפש. וכשאדם הוא באמת במקום של שמחה, אז כל דבר שהוא מתבונן בו, אפילו דבר הכי קטן, הוא למעשה רואה את אלוקים. שהקדוש ברוך הוא שמח. איך אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא שמח? יש איזה פסוק מפורש. כן? עוז וחדווה במקומו. זה פסוק בתהילים שאומר שבמקום שבו הקדוש ברוך הוא נמצא, יש שמחה. הגמרא מביאה את זה. כלומר שאצל הקדוש ברוך הוא, במקום שהוא נמצאת, נמצאת השמחה. אין עצבות אצלו. זאת אומרת, איך נראה הקדוש ברוך הוא? אולי לא יודעים. אבל במקום שבו הוא נמצא, יש שמחה עצומה. עוז וחדווה במקומו. גם עוצמה וגם שמחה. גם עוז וגם חדווה. כן? זה המציאות של האלוקות. ולכן כל פעם שאדם דבק באלוקות, הוא מתמלא בשני דברים. גם בעוז וגם בחדווה. בשני הכוחות האלה. ולכן אצל צדיקים, התכונות הכי בסיסיות זה עוז וחדווה. כי אם משהו אלוקי נמצא בתוכי, או עוד יותר אלוקי נמצא בתוכי, או הרבה ממנו נמצא בתוכי, אז אני יותר מלא בעוז וחדווה. עוז וחדווה במקומו. וכשאדם, נגיד כמו הרב טייכטל, שאנחנו מדברים עליו עכשיו, היה מאוד, מאוד מחובר, מחובר לאלוקים, למעשה אלוקים, כמו שלומדים מהספר של אם הבנים שמחה. שהבן אדם היה רואה בכל נגיד העלייה לארץ ישראל, שהייתה בתקופתו, תש"ד. תש"ד, כמו שאנחנו כולנו מכירים, זה מציאות שהארץ היו בה כחצי מיליון יהודים, סך הכל. זאת אומרת שזה היה 95% או 6% מעם ישראל היו עדיין בגלות. אחרי השואה, זה אחרי שנרגו 6 מיליון יהודים, זה כבר היה ידוע. כן? מה אתה יכול לראות טוב? אנשים יכולים חלילה במצב הזה רק להתאבד מרוב צער ועוגמת נפש. אבל הוא רואה עוז וחדווה. הוא מלא אור, מלא אור, מלא שמחה, מלא... לא לחינם הוא קרא לספרו אם הבנים שמחה. הדבר ההפוך הוא שהמאפיין הכי גדול של הטומאה בעולם זאת עצבות, כן? יש לזה הרבה סיפורים, אבל די אם נזכיר את הפסוק שאיך מתאר את
את העבודה הזרה, היא נקראת בתורה עצבים. כן? שזה מעציב. למה זה מעציב? כמה סיבות. כן? קודם כל, העבודת האלילים של העצבים הייתה דבר שגורם עצבות. לשרוף ילדים. זה עצבות. זה הייתה עבודת אלילים של פעם. כן? זה הייתה הקורבנות שהם מקריבים לבעל. הם שאבו את הכוח שלהם מהעצבות. לא יודע אם ראיתם פעם, אבל זה סרטים אפשר לראות אותם. יש את הסיפורים על השיעים, השיעים שהם חוגגים את חג האסורה שלהם, מה שהם עושים, הם פוצעים את עצמם. פוצעים את עצמם, פוצעים את הילדים שלהם. יש כל מיני לפעמים סרטונים שמראים את הדבר הזה. אתה רואה, מגיע לו, מה זה הדבר הזה? כמו שהפסוק אומר, והתגדדו על שפח, כתוב שם אצל הנביאי הבעל, אצל אליהו הנביא, והתגדדו כמשפטם עד שפוך דם עליהם. כי היו סורטים את עצמם, היו פוצעים את עצמם, וחושבים שבזה הם עובדים את אלוהים. דרך הצער הם עובדים את אלוהים. כן? זה הייתה עבודת העצבים. עבודת אלילים מתוך צער. נשמע לנו הזוי, אני יודע שאנחנו כיהודים שהתרגלנו לסיפור ההפוך בדיוק. אנחנו בדיוק להפך. אנחנו יודעים שעבודת אלוקים מתוך שמחה. כן? אין השכינה שורה עליה מתוך שמחה. וכל עבודת אלוקים מתוך שמחה. וכהן גדול לא יכול להיכנס לקודש הקודשים בעצבות, ובגלל זה אין אבלות לכהן גדול. אין. כן? למה אין אבלות לכהן גדול? כי אתה לא שייך. אם עוז וחלה במקומו, איך אתה קודם לא תהיה אבל? אז גם אם חלה הוא אבל, הוא לא נכנס כן? הוא לא נכנס באבלות ובצער למקדש. אין דבר כזה. אין מציאות של צער במקדש. אבל כל מה שקשור לאלילות זה להפך. כל מה שקשור לאלילות זה בדיוק עבודת העצבות. יש לזה דוגמאות כחול אשר על שפת הים. אבל הבאתי לכם שתי דוגמאות שהן דוגמאות מאוד חזקות. יש ממש... עכשיו, זה הייתה עצבות שעטופה בניגון. זאת אומרת שהיו מקריבים את הילדים לבעל, היו עושים את זה עם תזמורת, כן? תזמורת שעוטפת את הצער. אבל באמת זה מאורה של צער. מאורה של צער, כי המחשבה שלהם הייתה שבזה הם עובדים את השם. אפשר לראות את זה בצורה הכי ברוטלית, שכולנו לצערנו מכירים בצורה כואבת מדי, זאת המציאות של המוסלמים שהם מתאבדים. שהם צועקים אלוקים גדול כשהם מתאבדים. כשהם מתפוצצים והם הורגים אנשים, אלוקים גדול. מה אלוקים גדול? אין אלוקים גדול. מה אתה חושב, שברגע שאתה הורג אנשים, אלוקים גדול? אתה הורג אנשים מהגג, אלוקים גדול? כשאתה גורר אנשים עם ג'יפ, אלוקים גדול? כשאתה עורף אנשים, אלוקים גדול? איך אלוקים גדול? איך נהיה גדול? אבל התרבות זאת תרבות שאומרת שאלוקים מתגדל מתוך הצער, מתוך העצבות. זה עבודת העצבים. זה עבודת התאומה. עבודה שאומרת שאלוקים חי מעצבות. הוא מתפרנס מעצבות. אחד הסממנים הגדולים ביותר להבין מהי עבודת אלוקים, איך אתה יודע מה זה עבודת אלוקים? אם אתה רואה שזה עבודה מתוך שמחה. עבודה מתוך שמחה זה ביטוי לעבודת אלוקים. כשהעבודה היא מתוך שמחה, אז זה ביטוי, ואין השכינה שורה עליה מתוך שמחה. אז יש לי הרבה סיפורים לספר לכם על זה, אבל כמה סיפורים נחמדים. קודם כל, אני גדלתי בבית של הרב, הרב אליהו, אני יכול לספר לכם, שהרב, אפשר לתאר אותו בגדלות בתורה, אפשר לתאר אותו בחסד, אפשר לתאר אותו במופתים שהיו יוצאים בתדיר מתחת ידו.
אבל אפשר גם לתאר אותו דרך השמחה. הוא היה באופן קבוע שמח, ובעיקר משמח אנשים. היה משתדל מאוד לשמח אנשים. זה היה פשוט אצלו עניין. לשמח אנשים. כן, זה מציאות, זה לא דרגת דבר שאתה יכול פעם. קבוע. זה היה אופן החיים שלו. אני ראיתי במו עיניי, זה לא אדם שמח. גם אם היה איזה מאורע שלכאורה היה אמור להעציב, כן? תמיד היה מצליח להפוך אותו לדבר משמח. לא יודע, וזה היה כישרון כזה פלאי, אני יכול לספר לכם על זה אלפי סיפורים. אלפי סיפורים איך הוא היה מצליח להפוך כל אירוע לדבר משמח. אפילו האירוע הכי... לא היה, הוא לא היה מרשה לעצמו פעם, לא כעס, לא קנאה, לא שנאה, לא תחרות, לא לשון הרע. לא כל הדברים, כשאתה עושה אותם, אתה נהיה עצוב. הוא אף פעם לא היה מרשה לעצמו דבר כזה. תמיד שהיה, כל דבר שהוא עושה, מין נטילת ידיים, ועד נטילת לולה, ועד עשיית סוכה, כל דבר, כל דבר היה עושה את זה מתוך שמחה. היה פשוט חוויה של שמחה, חוויה. זרזות, שמחה, אמונה, לעזור לאנשים, הכל. אבל זה היה צורת חיים, זה לא היה דבר חד פעמי, שאתה יכול להגיד, יש לי איזה סיפור, לספר, איזה אירוע מופלא חד פעמי, לא. צורת חיים שלמה. היא בעיקר הייתה ניכרת כשהוא היה שוכב על ערש דווי. שהיה עם כאבים מאוד, מאוד קשים, אבל תמיד הוא היה שמח, ושמח את, את הרופאים, ואת הצוות, ואת החיות, וכל מי שהיה בא אליו, שהיה מברך אותו, אתה אומר, איך אתה יש לך ראש בכלל לברך אנשים ולחשוב עליהם? להעיר להם פנים, להתייחס, איך אתה יכול בכלל? עם מה שאתה עובר. אבל זה היה אופי של הבן אדם. עכשיו, שספרים על הרב רום שפירא, שסיפר אותו דבר על החזון איש. אני הכרתי את הרב רום שפירא. היה אדם שמח, שמח, שמח. אני הכרתי את הרב ציודה, זכרונו לברכה. היה שמח. את הרב כדורי הכרתי. היה אדם שמח. הרב רום שפירא היה מספר על החזון איש. מהחזון איש היה אדם שמלא שמחה. מלא שמחה. מתי החזון איש? הוא חי בקום המדינה בתקופות הכי קשות. הכי קשות שקורה. הוא היה אדם שמח. הרב היה מספר על הרב בעל קונטרס היחילי, רבי יצחק אלפיה. רבי יצחק אלפיה היה יהודי שאיש פלא, הרב היה אומר, אחד מלמדוו צדיקים, שבשנת תרפ"ט, אני חושב, או תרפ"ח, הוא כותב על מה שקורה כאן בארץ ישראל, זה דבר שצריך לשמח את כולנו, שמחה, שנת השנים האלה, לשנים שבו הם היו פרעות בארץ ישראל. עוד לא התגברו על הקדחת. היו, הבריטים פה עשו מצוקה כמו שהציקו ליהודים בארץ ישראל. היה מספיק סיבות לאנשים להתייאש, לעזוב את הארץ ולרדת, והיו כאלה שבאמת ירדו. מתוך עין, אבל הוא היה בשמחה. מי שקורא מה שכותב, אור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש כותב על לפני 290 שנה, 280 שנה. הוא כותב שאדם צריך להתיישב בארץ ישראל מתוך שמחה. והיה כי תבוא לארץ, אין והיה לשון שמחה. והוא חי, זאת אומרת, לא רק אמר, אלא גם חי את הדבר הזה. איך הוא חי? באיזה מציאות? באיזה שלטון עוול של הטורקים? מציאות שבקושי היה אפשר לחיות בארץ ישראל. יהודי אחד או כמה יהודים היו בירושלים. על מה אתה מדבר? אבל הוא בא ככה, מלא שמחה, מלא שמחה, מלא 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 מלא. בלי זה הוא לא היה מצליח. רבי אלעזר הזכירי כותב, אדם צריך להיות לארץ ישראל כמו בן על שב אל חק אמו. שכל עבודה, כל חטא המרגלים קרה מתוך עצבות. מתוך שעם ישראל בכה. מתוך הבכייה שהייתה להם, בכייה של חינם, מתוך זה נקבעו כל תשעה באב בעם ישראל לדורותיהם. והתיקון הוא לשמוח בארץ ישראל, ואומר, אנחנו צריכים להיות שמחים בארץ ישראל. מתי הוא חי? לפני כ-500 שנה. מה היה פה בארץ? ממה תשמח בדיוק? אבל זה מה שהוא כותב, וזה אופן שהוא בו הוא חי.
האריזל כותב, אין עבודת השם שאדם יכול להגיע אלא מתוך שמחה, וכך גם מתארים את התלמידיו. אדם שהיה כולו אור שמחה, כולו אור שמחה. סיפרת לכם פעם מה שסיפר לי אחד מבני הבית של הבבא סאלי, הוא אומר, זה היה האדם הכי שמח בעולם. הכי שמח בעולם, הוא אומר, היה יושב ולומד תורה, ומרוב שמחה הוא היה כל כך מתלהב מהלימוד, היה מחזיק את הסידור ביד והיה מוחק כפיים ברגליים. אז אני פעם ביקשתי מהנכדים שלי שיראו לי איך בדיוק עושים את זה. כולם מחאו כפיים ברגליים. אז עכשיו אתם עושים כמו הבבא סאלי, בזה לכל הפחות. עכשיו בשאר הדברים תעשו את זה גם. תנסו בפורים, עכשיו לא מתאים. אבל למחוא כפיים כמו הבבא סאלי. זה מציאות של חיים שבן אדם כולו מלא שמחה, כולו מלא התלהבות, כולו מלא חיות, כולו מלא... באמת הוא כולו מלא אלוקות. כולו מלא אלוקות. אם הקדוש ברוך הוא השמחה, כשאתה מלא שמחה, אתה מתמלא. הצלם אלוקים שבתוכך פעיל, חי, נושם, משפיע, דומיננטי, לא כבוי, מכוסה, אטום. אלא הוא אחיד, הוא זה שמוביל אותך. ולא העצבות של העצבים, זאת שמובילה אותך. זה הסיפור של... זה הסיפור כאילו המבדיל בין עצבות לשמחה. למה חודש אדר הוא כל כך משמעותי לעבודת השמחה? הרי לכאורה כל חודש הוא שייך לשמחה. אז הכלל הוא בזה מאוד מאוד משמעותי. הזכרתי לכם את זה פעם בעבר, אני רוצה להזכיר את זה פעם נוספת כי הוא חשוב. אם תסתכלו בכל התורה כולה, כן? הביטוי שמחה מופיע בראשית פעם אחת ולא באמת. לבן אומר, לשלחך בשמחה ושירים בתוף ובכינור. מופיע פעם אחת בשמות, וזה אחד המקומות, זה הפעם הראשונה, למעשה הפעם הראשונה בתורה על אמת, ורחה ושמח בליבו, שאהרון שמח בראיית משה, כשהוא מתמנה. פעם אחת בויקרא, פעם אחת במדבר, ובדברים, נדמה לי 13 פעמים או משהו כזה. למה? למה בדברים זה מופיע כל הרבה פעמים? יש לזה כמה הסברים. ההסבר הראשון, שדברים זה כבר סוף הקפדה שאלוקים מקפיד על עם ישראל 40 שנה במדבר. 40 שנה במדבר הקדוש ברוך הוא כועס על ישראל. מעניש אותם שהם יישארו במדבר, נכון? אז מה שייך מצב שאלוקים מקפיד עלינו ואנחנו נשמח. אבל כשאנחנו בשנה 40 בכניסה לארץ ישראל, כבר אלוקים שמח בנו. שמח בנו. קדימה, גם אנחנו יכולים לשמוח. כן? אז זו הסיבה הראשונה. אבל הסיבה הזאת, היא בדיוק מה הסיבה שמופיעה גם בפורים. הרי מתי פורים מתרחש? פורים מתרחש בשנים האחרונות לגלות בבל, נכון? 70 שנה היינו בגלות בבל, כמו 40 שנה של המדבר, במין ריחוק מאלוקים. וחרף השם בכם ועצר את השמיים ועבדתם מהרם על הארץ הטובה אשר, נכון? כל הגלות זה מין כעס אלוקי. כן? ואת שם השם על אדמתם באף ובחמר ובקצף גדול. אלוקים כועס, איך נשיר את שיר השם אדמת נחר? אי אפשר לשיר בגלות. למה אלוקים כעס? אני יכול לשיר, אלוקים שם אותי בעונש ואני אשיר. הפסדתי את העניין. לכן הגלות, כן? אל תשמח ישראל על גיל בעמים. אין לך מה לשיר. מה תשיר? אתה בעונש, מה תשיר? קודם כל תשתפר, אחר כך תשיר באמת בגלות. איך נשיר את שיר השם, מה אדמת נחר? בגלות לא היית יכול לשמוח. אבל שמגיעים כבר סוף 70 שנות גלות, וכבר הקדוש ברוך הוא אומר, מסיר את כעסו מאיתנו. אז באמת יש סיבה טובה לשמוח, סוף סוף, אחרי 70 שנה שעמדנו בפינה, אנחנו מוזמנים לקדמת הבמה, מקבלים מלוכה, מקבלים ניסים, מקבלים הצלה. השמחה שהיא... בחודש אדר, היא שמחה על כך שהקדוש ברוך הוא כבר מסיר את כעסו מאיתנו ורוצה לגאול אותנו. זה השמחה הגדולה של חודש אדר.
הנה נגמרה כבר, נגמרו כבר 70 שנות הגלות. הנה כבר, הקדוש ברוך הוא מאיר לנו פנים, ממש כמו שהפסוק אומר, ברגע קטון אז אבטיח, וברחמים גדולים אקבצך, בשצף קצף הסתרתי פניי רגע ממך, ובחסד עולם ריחמתיך, אמר מרחמך השם. זאת אומרת, זה התיאור שאומר הנביא, לתאר את האופי. זאת אומרת, זה שאתה מקבל קיבוץ גלויות, זה רחמים גדולים. זה שיש קיבוץ גלויות ואוספים אתכם אל הארץ, זה חסד עולם. נו, אז באמת מגיע המצב שבו עם ישראל יכול להיות בשמחה. שמחה, שמחה, שמחה. כי אלוקים מאיר פנים, אז אתה יכול להיות בשמחה. החידוש הגדול הוא שהערת הפנים של הגאולה לא מגיעה כשהם בארץ ישראל, אלא מגיעה כשהם צריכים להיכנס לארץ ישראל. זאת אומרת, מתי ספר דברים נאמר? לפני שהם נכנסים לארץ ישראל, נכון? ולפני שהם נכנסים לארץ ישראל, הם מקבלים את השמחה כדי שיוכלו להיכנס לארץ ישראל. אתה לא יכול להיכנס לארץ ישראל כשאתה בעצבות. הכניסה חייבת להיות בשמחה. דוגמה מאוד חדה, חדה צועקת אפילו, כן? זה חתונה. מתי השמחה בחתונה מגיעה? בחתונה, לפני החתונה או אחרי החתונה? אפשר להיכנס לחתונה לא מתוך שמחה? חייבת להיות שמחה לפני החתונה, נכון? אחרי החתונה היא מתעצמת, נכון? אבל אתה חייב לבוא לחתונה בשמחה. איפה זה רמוז? בברכה. אשר ברא, ששון ושמחה, חתן וכלה, גילה, רינה, דיצה, חדווה, אהבה ואחווה, שלום ורעות. שמתם לב לסדר? קודם כל ששון ושמחה, לפני חתן וכלה. ששון ושמחה, מתוך זה בא חתן וכלה, נכון? מתוך זה בא גילה, רינה, דיצה, חדווה, אהבה ואחווה, שלום ורעות. ברור? זאת אומרת, השמחה חייבת להיות לקראת. לקראת. כשאתה לפני, כבר אתה מתמלא שמחה. זה כמו שאתה אומר, מתי מגיע את שמחת השבת? מתי מגיע קדושת השבת? בשבת? או בערב שבת? אז קדושת שבת מגיעה אצלנו בערב שבת. אנחנו עושים קבלת שבת לפני השקיעה. כן? ושעה ורבע קודם אנחנו נוסעים ממלאכה ובחצות ואנחנו נוסעים רחוק וכל מיני הלכות שקשורות לשבת, שאתה אומר אני כבר משישי בבוקר כבר מרגיש תושת שבת, משישי בצהריים עוד יותר, מפלג המנחה עוד יותר, 40 דקות אני כבר מקבל שבת, אולי 20 דקות, אולי חצי שעה, אתה כבר קבלת השבת לפני השקיעה. אתה מקבל, אתה לא יכול לבוא לשבת, אתה חייב לבוא לחתונה, סודר, נכון? יש את השמחה שבאה לפני, לכן השמחה של ארץ ישראל מגיעה לפני שאתה, הקדוש ברוך הוא הסיר כעסו מאיתנו, ולכן הוא גואל אותנו. לא שהוא גואל ואחר כך הוא מסיר כעסו, אלא מסיר כעסו ואחר כך הוא גואל. עד כאן ברור? כן או לא? כן, בבקשה. השמחה הזאת, אני מצטערת, אבל לא הבנתי בדיוק מהי השמחה. זאת אומרת, זו תחושה של הודיה, תחושה של הערכה, תחושה של איזה זכות להיות כאן. מה זה, איך אנחנו אמורים להכיל את השמחה? או מהי, מה התחושה הזאת? מה ההבנה הזאת? יש השמחה הפנימית, ויש לה את הביטויים, כן? יכולה שמחה להיות גם הדברים חיצוניים. ילד מקבל צעצוע, הוא שמח. כן? השמחה היא יצאה דרך ביטוי חיצוני, כן? ילד קל לו לשמוח. למה? כי הוא נקי, הוא צד אלוקי שבו הוא מאיר. תן לו סיבה קטנה, הוא שמח. השמחה היא לא הצעצוע, הצעצוע רק הביא את השמחה, כן?
הוא רץ, הוא שמח, נכון? הוא קופץ, הוא שמח, נכון? זה ילד בריא. אדם יהיה מבוגר, אם הוא זוכה, הוא זוכה להישאר ילד כל החיים. אבל בצד זה, זאת אומרת, בצד הרצינות יכול להיות רציני, יכול להיות רציני, אבל שמח. אני זוכר, שוב, אז דיברתי, התקעתי עם כל... אדם הוא נשאר, נשאר עם הצד הלוקי הנקי, לא נותן לה, לעץ הדעת לבלבל אותו, להפריע לו להיות שמח. כן? השמחה היא הצד הלוקי שבתוכנו שמאיר. הצד הלוקי שבתוכנו יכול להיות מכוסה, כבוי, חסר משמעות, מכוסה דחת הרבה גלים של אפר. הוא לא ניכר, אז אדם הוא בעצבות. כן? הצד הלוקי מאיר בתוכנו, אדם מתמלא שמחה. ככל שהוא מאיר יותר בתוכנו, אדם יותר מתמלא בשמחה. איך זה בא לידי ביטוי? בהרבה אופנים. ככל שהמצווה יותר גדולה, השמחה יותר גדולה. אבל זה בגדול, יש הרבה אופנים לשמחה. כשאנחנו גדלים יותר, השמחה מגיעה לידי ביטוי בדרכים הרבה יותר גדולות. בחסד, אדם עושה חסד, ביחד, עושה חסד הוא נהיה שמח. כן? זה לרוב השמחה. השמחה של אדם. אז לכן ההלכה אומרת, כשאתה שמח נגיד בפורים, עיקר מזאת השמחה בפורים זה שאתה נותן. כן? עיקר השמחה בחגים שאתה נותן. ככה, כל הדוגמאות שהתורה מביאה בפרשת בספר דברים, זה שמחה שמביאה נתינה לגר, ליתום, לאלמנה, ואכלו בשריך וסבהו, כן? נדמה לי שאם אני זוכר, 90% מהמקומות שמוזכר שמחה בספר דברים זה בהקשר הזה. שמחה של נתינה למי שאין לו. ככה גם הרמב"ם מגדיר את מצוות שמחה. שמחה של נתינה, אבל זה כבר הביטוי. קודם כל המקום הנפשי. אם המקום הנפשי הוא שמח, אז יושב אחר רב טייכטל, ובמקום הכי, במצב אובייקטיבית הכי בעייתי בחיים, כן? מגורש מביתו, שנת שואה, כן? מקבל שקית של תפילין, הוא נהיה פתאום האדם המאושר ביותר בעולם. אני זוכר שראיתי פעם, לא ראיתי פעם, ראיתי כמה פעמים, כן? אנשים שיש להם מיליארדים, מיליארדים, אין יותר עצובים מהם בעולם. פגשתי, דבר כזה, לפחות אני פגשתי, אני זוכר פעם אחת, פגשתי אחד בלוס אנג'לס, מיליארדר, מיליארדר כבד, לא משנה שמו. הסתכלתי עליו, אמרתי, לא רוצה לראות את הפנים שלו לעולם. ממש, אני זוכר את ה... הייתי בווילה שלו, מה זה וילה? חווה של מאות דונמים. הכל מדשאות, הכל סוסים הכי עשירים, הכי יפים בעולם. בית, בנוי הכי יפה בעולם. הוא יושב בתוכו עם הבן שלו, ודנים על המחשפה, זאת אומרת, על אשתו. כן? קיצור... כן, הבנו ש... אני רק מספר שזה זה לא היחידי. פגשתי כמה כאלה. זאת אומרת, השמחה היא תכונת נפש. היא לא קשורה למה שיש לך. אם היא קיימת, היא יוצאת ביטוי בהרבה דברים. אתה רואה את השמש, אתה מאושר בעולם. אתה רואה את ה... כן. אני מחפשת כלים. זאת אומרת, אדם שרוצה להגיע למקום נפשי, לא דווקא ביטוי חיצוני של יש לי, או אני במקום שאני רוצה להיות עכשיו, או אני מסופק. אם באמת זה משהו שהוא תלוי, הוא לא תלוי מקום וזמן, אז אולי מה הכלים לשמחה? זאת אומרת, כן. זה הערכה, זה להבין את הערך, מה? מחשבה. זה רמז, רמז על דרך הרמז, כותב אותו רבי יוסף חיים. מחשבה אותיות בשמחה. לא שזה, המשמעות היא, כשאדם מתבונן במשהו, מתבונן, אז הוא רואה את הצד האלוקי המחיה אותו, כן? אדם מתבונן בזריחה, אז הוא יכול להתפעם מהזריחה, אבל אם הוא מתבונן, הוא אומר, וואו, הנה אלוקים. כן? אדם רואה את חברו, ראיתי פניך כראות פני אלוקים. הוא אומר, וואו, הנה, אדם נברא בצלם אלוקים. אני אוהב אותו. כן? אני שמח בראייתו. אני מברך שהחיינו עליו.
אדם רואה גשם, הוא רואה את יד השם. הנה, אלוקים, רואה את הצד האלוקי שבכל דבר, וגם כמובן את הצד האלוקי שבתוכו. המחשבה ממקדת אותנו לא בחיצוניות של הדבר, אלא בפנימיות של הדבר. וזה כל הברכות. הברכות צריכות להיות מבורכות בשמחה, כי זה עניינם. אתה לוקח מים. אתה יכול לומר, אולי אני אצמא, יש לי את המים, נכון? אבל לפני כן אתה אומר, רגע, אני אברך, ואני חושב שאלוקים ברא את המים האלה, נכון? כדי שיהיה לי מה לשתות. הוא התחשב בי, הוא אוהב אותי. הוא נותן לי את זה. זה משמח. מישהו אוהב אותי, מישהו אכפת לו ממני. מישהו יצר את המים האלה בחומציות הנכונה, בבסיסיות הנכונה, בכמות הנכונה, שאני אוכל להראות את הצבעוני. וזה בדיוק מתאים, זה לא חריף, זה לא מתוק, וזה בדיוק מה שאני צריך, וזה הכי בריא שיש. אני אמור להיות מאושר, וואו. בבקשה. אני רק אומרת שזה ציר מחשבה חדש מאוד. להעריך זה לשמוח. זאת אומרת, להבין את הגודל של הקדוש ברוך הוא וכמה הוא לטובתנו, זה ציר מחשבה של לשמוח. שמחה, ליהודים הייתה רב שמחה וששון ויגר, זאת אומרת, כי קרה להם משהו טוב. אז מה גורם לאדם להבין שבכל סיטואציה, שלא יהיה לו מים טובים, שלא יהיה לזה, שאני שמח עכשיו. אין לו מה להעריך. אני רוצה, כאילו, לא יודע. כן, שאלת שאלה מדהימה. אני רגע תנ"ך בפנים, ונראה שהפסוק הזה, שאת מזכירה אותו עכשיו, מי שיש תנ"ך אפשר לפתוח ולראות, מילת אסתר, הפסוק ליהודים הייתה רב השמחה ושם עיקר, הוא נאמר לפני שנעשה להם משהו טוב, לא אחרי שנעשה להם משהו טוב. פעם היה לי ויכוח על זה עם רבנית, ואני אמרתי לה, אחרי, אמרתי לו, לפני. הסתכלתי והיא צודקת. אז אם נסתכל בפנים, נראה את זה. תסתכלו. הפסוק נמצא בפרק ח', פסוק תז. נכון? מודחה יצא מפני המלך, כולי, ליהודים הייתה רוב השמחה וששון ויקר, בכל מדינה ומדינה, בכל עיר ועיר, יש מקום שדבר רבה יותר מגיע, שמחה וששון ליהודים, משתה ויום טוב, ורבים מעמי הארץ וציידים כי נפל פחד היהודים עליהם. נכון? בפועל מה שקרה, עוד לא היה כלום, זאת אומרת לא היה כלום, היה. המן נתלה, אבל ממש בפסוקים שלפני כן, ניתנה רשות ליהודים, להילחם, לעמוד על נפשם. פסוק י' א', שנתן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר להיקהל ולעמוד על נפשם, להשמיד ולרוג ולאבד כל חיל עם, המדינה צרים אותם. זאת אומרת, יש לכם רשות להילחם, להיקהל, מותר ליהודים, להגויים להרוג אתכם, כי כתב אשר מכתב אשר המלך, כותב פסוק בפסוק ח', אין להשיב. זאת אומרת, מה שכבר כתבתי להשמיד את היהודים, קיים, זה פסוק ח', נכון? אומר המלך, את זה אני לא יכול לבטל. מה שאני יכול להרפות לכם, זה להתגונן, כן? וזה פסוק י' א'. מספר היהודים באותם ימים, ב-127 מדינות, אם זה כמו היום, זה 0.25%. זאת אומרת, יהודי אחד על 400 גויים. הסיכוי שלו להינצל הוא 0. 400 גויים לבן אדם אחד. מה הוא יכול לעשות? כלום. אחר כך עבר לשני, אחר כך לשלישי. אין לו מה לעשות, הוא עבוד. כן? אף על פי כן, עוד לא היה הנס, הנס מתרחש בפרק ט', נכון? הוא ב-12 חודש. הוא חודש אדר, ב-13 יום בו.
אשר הגיע דבר מאותו לעשות, ביום אשר סיברו, יבי הידים לשלוט בהם, הם תכננו לשלוט ביהודים, ונהפכו, נקלו יהודים, ויש להם לפניהם, כי נפל פחדם על כל העמים. כולם מנסים את היהודים וכו'. השמחה הייתה לפני, לא אחרי. השמחה הייתה, נותן לכם רשות להתגונן. עוד לא ניצחת. אתה בסכנת מוות. יש מי שרוצה להשמיד אותך. נתנו לי רשות, אורה, שמחה, ססון, ועיקר, בכל מקום. שמחה וססון, משתה ויום טוב. מה עם משתה ויום טוב? עוד לא ניצחת. מה? השמחה היא על הרשות. השמחה היא שהם מבינים שיש חיוך מהקדוש ברוך, הערת השם עליהם, אורה. אבל אם אתה אומרת מעלה על המציאות שכאילו... היא לא מתאמרת. עכשיו אם יש כאילו מציאות שלא רואים את החיוכים האלו עכשיו, כאילו אולי הם עדיין היה להם, הם עוד לא ניצחו והם עוד לא זה, אבל הם קיבלו איזה משהו מהשם, הם קיבלו הזדמנות להילחם, לא יודעת, כאילו... היה להם משהו להאחז בו, להיות בשמחה, אני מדברת על כאילו מצב ש... אני פשוט מצטערת, אני ממש תודה לרב, אני רק רוצה לדעת איך אני בונה מחשבה של הערכה, זה העניין. מיד, אבל אתייחס לשני השאלות ביחד. הסיפור של חטא המרגלים היה אחרי קריאת ים סוף, נכון? אחרי יציאת מצרים, והם בוחרים לבכות. היה להם סיבות שיכולים לשמוח בהם, נכון? היה מספיק סיבות לשמוח, במקום להתבונן על הסיבות לשמוח, התבוננו על הסיבות לבכות. זה ברור? זאת אומרת, זאת השאלה, מה אתה מתבונן? לו היה הרב טייכטל מסתכל במצבו על הסיבות לבכות, הוא היה מתאבד. הוא בחר להסתכל על הסיבות לשמוח, והוא שמח. זהו. זו נקודה בבחירה. מה השאלה עכשיו? את שואלת, איך עושים את זה? ההגדרה של פרקי אבות זה עין טובה. זאת אומרת, אני לא אומר, תחיה באופוריה בלתי נתפסת, אני כאילו, שתיתי חבית יין, או לקחתי סם. לא, זה ממש לא. זאת לא הכוונה. הכוונה היא, תראה את נקודת הזכות שבכל דבר, ותעצים אותה. תעצים אותה. רבי עקיבא, אם לא היה מסתכל בנקודה הזאת, הוא לא היה מצליח להקים את מה שהוא הקים. אשת רבי עקיבא, אם היא לא הייתה רואה בו את נקודת הזכות שבתוכו, בעקיבא הזה, היא רואה אדם מעולה וצנוע, לא יודע קורא וכתוב. נכון? על מה היא תסתכל עכשיו? אבא שלה מסתכל, לא יודע קורא וכתוב. אמר לה, אמרת, רואה צון, לא יודע קורא וכתוב. נכון? הוא צודק. מה היא אומרת? מעולה וצנוע. צנוע, נכון? הוא עתיד להיות רבי עקיבא. היא גם צודקת. נכון? למזלנו, התחתנה איתו. אם לא הייתה מתחתנת איתו, אני נשאר רואה, אף אחד לא שומע עליו. היא לקחה את נקודת האור שבתוכו, העצימה אותה, צמח רבי עקיבא. הולך רבי עקיבא, רואה את השואלים מוצאים מקודש הקודשים, במקום לקרוא ולהתאבד, כן? הוא רואה את נקודת הזכות, שבמקום הזה, מעצים אותה. 124 אלף תלמידים. הם מתים. הוא יכול להשתגע. הוא בוחר לא. הוא בוחר לראות את נקודת הזכות שבחמישה התלמידים הנוספים שיש לו. ומעצים אותם. ומתוך זה יש לנו את רבי שמעון. ואת הזוהר, ואת רבי יהודה, ואת המדרש, ואת רבי מאיר, ואת המשנה, ואת כל מה שאנחנו לומדים בו. זאת אומרת, הבחירה של הבן אדם זה על הנקודה שאותה הוא מסתכל ומעצים. אם את נקודת הזכות או את נקודת העצב. העצבים, עבודת העצבים היא להעצים את נקודת העצב. את העצבות. ואם חסר, נוסיף. נייצר עצבות. כמו שאתה יותר עצבות, זה אחד הדברים שאתה אומר, אדם נשאר אבק. ממה הוא נשמח? ממה הוא נשמח? חמור סבר, כן? בשביל מה? תתחתן, אין לך ילדים, יהיה שמחה, ישבור קצת עציצים, בסדר. יהיה שמחה.
כאילו זה, זה, זה לעומת זה. אחד הדברים שכדאי לומר לגבי, נושא של, שמחה, ששמחה באה, אמרנו קודם עם נתינה, באנו קודם עם מחשבה, אבל גם באה עם סוג של הארת פנים, כן? זאת אומרת, אתה מרגיש שמאירים לך פנים, ואתה ממשיך להאיר פנים חזרה. הדוגמה המפורסמת ביותר, כמובן, מה שחמנה אמרו, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. זאת אומרת, מה הייתה התכונה הבסיסית של משה? התכונה של הארת פנים. הארת פנים בווליום של חמה. זה היה התכונה. מה היה אהרון? במה זכה אהרון להיות מה שהיה? אהרון? אהרון זה אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, כולו מציאות של נתינה. מה הייתה מרים? חוץ מהבאר השופעת, כן, שבזכות מרים. טופים, תצאנה כל האנשים אחוריה בטופים, מה זה טופים חולות? מה הטופים חולות? מאיפה טופים חולות? מאיפה צמחו הטופים האלה? המציאות שבה הם מייצרות טופים היא מבחינתנו אושוויץ. זה מבחינתנו. מה אתם מייצרו? אבל זה, מזה צומחת גאולה. מהמראות הצובות שהן מצליחות במצרים לייצר אמון, לייצר עתיד, לייצר חיים. לייצר חיים כשהגברים כבר דיכאוניים. כן? הן מייצרות שמחה. הן מייצרות ילדים, הן מייצרות חיים, מזה באה גאולה. אותה שמחה שלפני יציאת מצרים, היא הובילה לשמחה של אחרי קריעת ים סוף. לכן היא זכתה להיות נביאה. למה היא זכתה להיות נביאה? חכמים אמרו, הייתה נביאה בגיל 6. בגיל 6, נביאה? ממה נביאה? מהאופטימיות השופעת שלה. שבטח אמרו לה, תהיה ריאלית. אומרת, אני הכי ריאלית. אני הכי ריאלית. הכי ריאלית, לא צמח. אותם החלוצים שעלו לארץ ושרו וזה, ובנו וחרשו וזרו וזה, הם היו הכי ריאלים. אנחנו צריכים לאמץ לעצמנו אורח חיים של שמחה. אורח חיים של אמון, של הארה, כי הכי, הכי כואב בעולם, זה אדם שמאירים לו פנים, והוא סגור בקונחייה. זה הדבר הכי, הכי נורא שיכול להיות. מאירים לך פנים, מחייכים לך, כל דבר שיחייכו לך, בעשה. זה מה שהיה בתחילת ימי הבית השני. כורש מלך העולם מוציא מכתב, אומר לכולם, מי בכם בכל עמו השם אלוקיו עמו ויעל, ויבנה את הבית השני בירושלים. נו, ומה קורה? עם ישראל בגדול, לא עולה לירושלים, חוץ מכמה עשרות אלפים בודדים, כן? וכשהם כבר סוף סוף מתחילים ליישם את הרעיון הזה של, לייסד את ההיכל, כותב את זה עזרא בספר בפרק ד', שזה פשוט, אני מניח שכולכם מכירים את זה בעל פה, אבל זה פשוט דבר הזוי, כן? ויסדו הבונים את היכל השם, ויעמידו הכהנים מלובשים מחצוצרות, ולוויים בני אסף מצלתיים, להלב את אדוני, זה דוד מלך ישראל, ויענו בהלל ובודות להשם כי טוב, כי עולם חסדו עליך. וכל העם יראו אותו רק גדולה בהלל אדוני, על עושת בית אדוני, ורבים מהכהנים הלוויים וראשי האבות הזקנים, אשר ראו את הבית הראשון ביוסדו, זה הבית בעיניהם בוכים בקול גדול. וכנגדם רבים בתרועה, בשמחה, להרים קול. אבל אין העם מכירים כל התרועת השמחה לכל בכי העם, כי העם מראים תרועה גדולה, והכל נשמע, די מרחוק. זאת אומרת, קורש אמר להם, תבנו בית המקדש, נותן להם כלים, נותן להם את האפשרות, מאפשר להם את זה. מלך העולם אומר להם, קדומה, קדימה, תעלו, תבנו בית המקדש. חלק בוחרים לשמוח, חלק בוחרים לבכות,
כל הבכי יותר חזק מכל השמחה, נעצרה בניית הבית. כך קוברים בית מקדש. עזרא, פרק ג'. כך קוברים בית מקדש. זה מציאות אחת, אובייקטיבית. השאלה, מה אתה עושה איתה? היו יכולים לבחור באותו רגע לומר, וואו, איזה אהבת השם אלינו. בוא נשמח באהבת השם אלינו. הנה הוא אמר לקורש, בואו נבנה, נכון, יש עכשיו רק קיר אחד, נכון, יש עכשיו רק... יש שייתי פעם מישהו כותב, מה היה נס חנוכה? הרי היה להם חנוכיה משיפודים של ברזל. אפילו לא מזהב. שיפודים של ברזל הם מצופים בדייט, בבדיל. היו יכולים לעמוד מול המנורה ולבכות. ובצדק, ההיכל שמם, המקדש תמה, חצי מהעם עדיין מתייבנים, כן? אין להם מנורה, המנורה היא רק ממשהו הכי פשוט שבעולם. היו שם על הארץ ומקננים, וזה גם היה עובר טוב, הגיוני אפילו, נותנים זה אפילו הצדקה הלכתית וזה, נכון? ומה הם בחרו לעשות? עוד להודות, להעלה, לשמוח, נכון? זה מה שהם בחרו לעשות, מזה נוצר חנוכה. מיותר לדבר על ההשלכה לימינו. ואנחנו מיותר לדבר על ההשלכה עלינו הפרטית. עבודה בהשלכה לימינו. שאלות? נגיד, אנחנו נמצאת עכשיו בפינוי של השלכה. מה? נגיד, אני נמצאת בפינוי המון, אני אמורה לצלוח. אני יכולה לראות גם את כל הדברים הטובים שהשם עושה, זה לא סיפר שאין טוב, אבל במציאות העכשווית שאתה נמצא בגלל. תראי, בפינוי עמונה, אפשר להסתכל על זה בכמה היבטים. אפשר להסתכל על העובדה שבשונה ממה שהיה בעבר, כן? פינו את עמונה ובנו יישוב חדש. כן? כשפינו אותם לא ידעו שיקום. לא, זה היה חלק מהסכם. אני... לא, אני אומר לך, אני ישבתי בהסכמים האלה. ישבתי ברקימתם. ברור. שאלו אותי אז, אני זוכר, אביחי שאלו אותי, ההסכמים יכובדו? אמרתי להם, נג'אז לראש הממשלה כל שבוע, כן? בסוף זה נבנה, וגם נבנה, ובסוף גם עמונה עכשיו הולכת, הישנה, בעזר השם תיבנה. כבר קנו את האדמה, וכבר לוחצים, ובטח זה יהיה בהסכם הקואליציוני, וכן על זה הדרך. אם אדם מסתכל על אותו רגע על השוטרים שבאים לפנות, הוא יהיה בעצב ובצדק אגב. מותר באותו רגע להיות עצוב, וזה בסדר. על מה שקורה ברגע זה, כי זה הכי דבר שם. אבל אם זה מכניס אותו דיכאון, זה טעות. אם זה עצבות נקודתית על מה שקורה ברגע זה, בסדר. אבל אם אדם מכנס למיני, הוא שוקל דיכאון, לעצבות, אני ארד מהמדינה, שלום וזה, כן? כן, לא, אז השאלה אם, תראי, יש עצבות. אדם אומר את החנון על החטאים שלו בתפילת 18, הוא בעצבות ברגע הזה, כן? כשהוא נזכר בטעויות שלו. יש רגע של חשבון נפש שהוא הכרחי. אבל אומר הארי, רק שם מותר לך להיות בעצבות, חלקית, כן? על החשבון הנפש שלך. כל התפילה תהיה בשמחה. בזכות זה תזכה לרוח הקודש. כל רוח הקודש של האדם זה בתוך שמחה. לא קודם, בתחילת שער הכוונות. מה, אין לך חטאים? אתה תגיד לנו עוד מעט תחנון. בתחנון יהיה לי חטאים ואני אזכור אותם ואני באותו רגע אצטער. אבל 5 דקות אחרי זה אני אגיד אשרי השבתך ואני אשמח. אז מה, החטאים לא חטאים? כן, במקום שלהם. אני אתאפר, אני אתקן אותם, אני לא מתעלם, אני זוכר אותם, אני אמרתי וידוי אפילו עליהם. ודאי. אבל במכלול, השתבח שמו. זה דבר עמונה. בנקודה הזאת זה כאב. במכלול, כל שנה נבנים ביהודה ושומרון עשרות אלפי דירות חדשות. אז עשרו,
הרסו 10 ובנו 10,000. בנקודה בוודאי, אבל השאלה איזה עצבות? עצבות של דיכאון, ייאוש וכדורים, או עצבות נקודתית? עצבות שאני אומר, תשרף המדינה, סליחה, תשרף המדינה, אני יורד מהארץ. כאילו, זה סוג אחד של פח, שורפים את המועדון. אז הוא אומר, אני עכשיו פה מצטער. אני לא קורא לשוטר נאצי, כי אני לא איבדתי את הזה, הוא לא נאצי. היום היה עצבי במקרה שוטרים. שאלו אותי הרב, מה נעשה אני צריך פלט את המון? היום היו אצלי שוטרים. שוטרים היו אצלי היום, אמרו לי הרב, מה נעשה אני צריך לפלט את המון? היום. לפנות או לא לפנות? לא אגיד לכם מה אמרת לכם תשובה. אגיד לספר לכם. בא בן אדם, תפקיד טוב יש לו בחיים, לא טוב מחד... טוב לעם ישראל, נכון? יש פה, אנחנו חיים במדינה של משטרה, שיש בו סדר, חוק, אנשים נוסעים בכבישים. אני ראיתי פעם איך נראית לבנון, כשאין שם שוטרים. אני זוכר, אני אספר לכם, אני ראיתי במו עיניי, לא יספרו לי סיפורים, ילד בן 13, נוהג במרצדס, בטח של אבא שלו, בבירות, לא ברחוב הראשי, אבל באחד הרחובות הראשיים, אגב, רחוב תלול 45 מעלות, כאילו סכנה לנסוע בו. נוהג, אני מסתכל עליו, הוא מחייך אליי, לא תדע, אתה לא אמרת לו כלום, כאילו מה, אני חייל שם, כן? מי זה האידיוט הזה שמרשה לב בשלושה? אתה מסכן אותו, אתה מסכן את העוברים ושווים, אבל זה המדינה שאין בה משטרה. אני הייתי בברזיל, אני ראיתי מה זה מדבר בלי משטרה. אסור ללכת עם שעון ברחוב, ושלא ללכת... איזה מזל שאתה יכול ללכת עם שעון ברחוב, עם פלאפון ברחוב, אתה יכול ללכת ברחוב בלילה מפה לבית של הרבנית ולחזור לכל הכלום, הוא חושב. זה בזכות שיש לנו משטרה. אחרת הכל היה פה נראה בלגן. אז תגיד לי תודה רבה על זה. תודה רבה שיש צבא, אחרת היה פה הכל דאעש. כואב לי שהצבא מפנה את עמונה. אבל אני לא משתגע מזה. צבא כן, המשטרה. המשטרה מועילה לך, את יכולה ללכת ברחוב בשלווה, ואת לא צריכה לשים סורגים פה במדרשה, כן? מועילה. לא לך, את יכולה לנסוע לירושלים ולחזור בשקט, נכון? קורה, עובדה, מה לעשות? ואם יש מישהו שלא בסדר, תופסים אותו, קולים אותו, שופטים אותו, עם הטוב, עם הרע, הכל ברור, כן? בסוף צריך להגיד תודה רבה. אנחנו חיים במציאות שבמכלול נפלא. יש נקודות שאתה פעם נטפל, שיש בחירות, אנחנו עובדים, מתאמצים וזה, שזה יבחר, והוא יבחר, בסדר גמור, מצוין. כן. העצב הוא הכרחי... העצבות היא נקודתית, וגם היא לא טוטלית. זאת אומרת, לא עצבות שצריך כדורים לקום ממנה. לא עצבות שאומרת שאני אומר לשוטר נאצי. לא עצבות שאומרת אני ירד מהארץ. לא עצבות כזאת שכאילו שבור את הכלים. עצוב לרגע, אני אצא ממנו עוד מעט. כאילו המדרגה הגבוהה ביותר זה להיות עצוב לרגע ולהמשיך הלאה, או שפשוט כאילו עדיף לא להיות עצוב בכלל? אני חושב שם, יש ארוחיים מספר, הוא אומר שפעם היה צדיק אחד שהעליבו אותו, ומיד הוא סלח ומיד הוא... הוא אומר ש... שמעתי פעם מאבא של הארוחיים מספר את זה על עצמו. זאת אומרת, שהמדרגה היא שגם כשאדם לרגע כועס, וקורה, מכסים אותנו, כן? אני גם פי כמה סיפורים אישיים, כמה פעמים פגעו בי והעליבו אותי, וזה קורה, כן? כמה זמן לקח לך שאתה שוקע עד שאתה עולה? כן? קל לכעוס ומהר לרצות, או קשה לכעוס וקל לרצות. נכון. יש כאלה שעד שהם רואו כועסים, עובר שנתיים. כשהם כועסים, יש שנייה, שח, קל לרצות. זה הכי טוב. להגיד שאדם לא כועס בכלל, בוא נדבר על המדרגה הבאה. כן. אתה תוכל להסביר קצת על התנועה הזאת של חזון? כן, אבל זה... אני לא יודע אם זה מספיק, כבר 5 ו... בגדול, תנועת חזון, שאתה שואלת, זה תנועה שמחתימה היום אנשים, לדרוש מהמפלגות
לשמור על אופי יהודי שנת ישראל. אני השבוע הייתי בכמה אולפנות ברחבי הארץ, לעורר בנות שהן יחתימו, כל אחת תחתים כמה עשרות אנשים, כל אחת שקלת, לפי מה שהיא קיבלה אותה עצמה, שאנחנו דורשים מכל מפלגה שמצביעים אליה, לפני שהיא מצביעה, שהם מתחייבים על האופי המועדי של המדינה. נשואים כמו שצריך, כשרות כמו שצריך, רבנות כמו שצריך, כאילו, זה הרעיון. והמטרה היא להגיע לעשרות אלפי חתימות בסוף היום, נגיד כל הגבי מפלגות, הנה, אנשים הם התחייבו ואמרו, בלי שאתה מתחייב לאופי יהודי של המדינה, לא נצביע לך. הולכים לליכוד, אתה מתחייב, הולכים לבית יהודי, אתה מתחייב, למפקדו, אתה מתחייבים, לא, אני לא נצביע לך. השלכות שזה מאלץ את המפלגות להביע דעה בתחום. להביע דעה או לקבוע סדר יום מלחצי, מה ההבדל? לא, אם מפלגה באה ואומרת, אני בעד תחבורה ציבורית בשבת, אוקיי? זו התשובה שלך. אז תגיד, אז אני אחליט אם אני רוצה או לא רוצה. אל תגיד לי, אני בעד חברתיות. ולא תגדיר. ואני, ככל שאני דורש, אנחנו 100,000 אנשים, או אם נצליח להגיע ל-200,000, 300,000 אנשים, דורשים מכל המפלגה, לפני שתצביע לכם, תגידו מה אתם, מה אתם אומרים בנושא הזה, הזה והזה. מי שאומר, אני בעד ארבעה, התחייבת לכל הפחות. אילצנו אותו להתחייב. בתחום הזה, מי שמתחייב על שלושה, נדע, התחייבת על שלושה. המצביע ידע, אם מי יש לו עסק, גם הוא צריך לשקול, לפני שהוא עונה לי. מה אני, כאילו, מה אני אומר? לא, בסדר, לא. מארץ, תגידו לו, הפלגת עבודה, יש עתיד מה אומרת? אם היא אומרת לו, נדע שלא. חזקו ואמצו.